ועתן, מה עזרתן ומחמתן. שלום וברכה ציבור יקר, אנחנו היום כאן נמצאים בציונו של רבי רפאל ברור תולדנו, זכר צדיק וקדוש לברכה, אשר זיכה רבים לאלפים, הן במרוקו והן בארץ ישראל. הצדיק רבי רפאל ברור תולדנו היה בעיר מקנס, שם למד בישיבתו הרמה של ראש הישיבה רבי חיים ברדוגו, זכר צדיק וקדוש לברכה. ושם היה להם דמות מאוד נפלאה שנקרא רבי חיים משש. הוא היה בעצם רבי חיים משש, היה נקרא גדול הדור אז במקנס, גדולי הרבנים החסידים במרוקו. אז רבי רפאל למד אצל רבי חיים ברדוגו. רבי חיים ברדוגו תלמידו של רבי חיים משש. סיפר רבי רפאל ברור תולדנו שכאשר היה מגיע לישיבה מדי פעם, היה מגיע רבי חיים משש לישיבה להתפלל. הוא אומר, היה ככה, נותן להם ככה דברי תורה, איזו שיחה מוסרית, עד שעיניו היו יורדים דמעות, וכל התלמידים כולם היו כאחד, בדמעה, בעירה, ברטש של כבוד, שרבי חיים היה ניגש לו לתיבה, להיות חשדר ציבור. אומר רבי רפאל ברור תולדנו, זו הייתה תפילה מרגשת מאוד. ושם זה המקום שרבי רפאל למד, בכשיבה של גאונים, כדי שיבה של אנשי מעשה. ועד הרב ככה גדל מחיל אל חיל, והרב בעצם התמנה בניה להרבדים בעיר מקנס, הרב היה הרב העיר, והרב תמיד דאג, הרב הקים עזרה לנזקקים, עזרה לחתן וכלה, והרב אחד מהדברים הגדולים באותה תקופה הגיע למקנס רוח רעה של אליאנס, שרצו להכניס את ההשכלה בעיר מקנס. קם רבי רפאל ברור תולדנו ואמר, אנחנו אחראים לדור הבא, לדור ההמשך. אם אין גדיים, אין תיישים, אלו הילדים. הלך הרב, אמר, אני קונה כאן בניין מפואר, אם באליאנס לדעתי יש בית ספר מכובד, מבנה עם תנאים טובים, דואגים שיהיה את כל התנאים בגשמיות, כמו שלהם יש. באים עושים מגבית. רבי רפאל לא רק אומר, אלא ברוך אומר ועושה, הוא נותן סכום מאוד גדול, תרומה למען הבניין. במילא כל העשירים התחילו להירתם ובנו את הבניין הגדול. מאיפה נביא תלמידים? גם העיר מקנס לקחו תלמידים. לרבי רפאל הלך לכל הכפרים שסובבים את העיר מקנס והביא הרבה ילדים, הולך למשפחות, תלמיד הילד שלכם, נעשה לכם אותו תלמיד חכם. וככה בתלמוד תורה הזה ומהישיבה הזאת יצאו תלמידי חכמים גדולים. מפורסם דברי המשנה ברורה בהלכות שבת, בערב שבת, שמי שמפרסם זמן כניסת שבת מובטח לו שיהיו בניו גדולי תורה. רבי רפאל ברור תולדנו כל ערב שבת, היה לו קודם כל תחילת היום, היה הולך לבתים של עניים, ויודע מי העני, נותן להם כספים שיהיה להם לצורכי השבת. לאחר מכן היה הולך לשוק שעה לפני שבת, וסמוך ונראה, ומעודד את כולם, מזרד אותם, מסגור את החנויות. וכך רבי רפאל דאג שלפרסם בכניסת שבת, וזכה לבניו תלמידי חכמים. מפורסם כמה רבי רפאל כיתת רגליו בכל מרוקו. להכניס את היידישקאט, את היהדות, סיפר לי, אחד שיהיה בריא, רבי דוד וענונו, מעיירת אלקלעה, עד היה שם מוסדות שנקרא אוצר התורה. אז רבי רפאל היה ביד עם רבי נאבו והגיע לישיבה שם, לבחון את התלמידים, גמרות בעל פה, בא במציא, אז היה מסכת שאז למדו בישיבה. ותמיד הרב דאג, אגב, הייתי אצל הנכד שלו, רבי שלום תולדנו שיהיה בריא, מראשי ישיבת מאור התורה, ראיתי שם שטר גדולים של כתבי יד, תשובות שרבי רפאל ברור תולדנו קיבל לבית הדין, שאלות ממרוקו הספרדית, שאלות ממרקש, מפס, מקזבנקה, מהכפרים, מכל מקום ומדינות עוד בעולם. ככה הרב היה בעצם תל של קדושה, תל לענות תשובות לאנשים. שם במקנס רבי רפאל ברור תולדנו עשה דבר שהוא היה תקדים, אפשר לומר אולי כמעט בכל מרוקו, כנסיות, בלי עזרת נשים. רבי רפאל ברור תולדנו ראה את הרוח. אליאנס, רוח הצרפתים שחדרה למרוקו, הוא הראשון שהקים עזרת נשים, להכניס את הנשים מתוך עירת שמיים, שיותר התקרבו לבית הכנסת. הרב עלה לארץ ישראל, כאן לעיר בני ברק. הרב היה לא הכי צעיר, אחרי כל השנים המרובות, עמל התורה, עבודה ציבורית הגדולה שהיה על כתפיו, או לרבנות במרוקו. כאן הרב המשיך לפעול למען יהודי צפון אפריקה. הרב הגיע לארץ ישראל. למוסדות לא תורנים, רבי רפאל כבר היה מבוגר, אבל כל ערב היה הולך עם פעילי יד לאחים, היה הולך מעיר לעיר, אשתו דאגה עליו, רבי רפאל כבר היה חולה, היה מבוגר, היה אומר לאשתו, אני הולך לבית הכנסת ללמוד, סמוך לבית, והיה נוסע לדימונה, לירוחם, לטבריה, לאן הרב לא הלך, להשפיע על עירת שמיים.
סיפר לי השבת, והייתי בירושלים, הגיע פעם אחת רבי רפאי לידי משפחה, מה בן הראשון עושה רופא? מה בן השני עושה רופא? הבן השלישי גם רופא? מראה לכם אפילו אחד שיהיה תלמיד חכם במשפחה, וככה היה הולך ומשפיע על אחד לאחד כפשוטו. ואז רבי רפאל הלך לכולל, מראה שם את רבי צבי פנינה, אמר לו, תפסיק לשבת בכולל, מה נעשה עם ילדים למרוקו, ילדי העולים בכל המחנות, נביא, אני יכול להביא את הילדים, מי למד אותם, אני כבר לא צעיר בימים. ואז אמר לו, תקים ישיבה, תקים את הבניין המפורסם, ישיבות אוצרות התורה, בטיפתא, ישיבה קטנה, ישיבה גדולה, ממש שדחה לברכתו של רבי רפאל ברוך הוא לדנו, אמר לו, אני אדאג לכלכלי, לגשמיות, ואתה תדאג ליראת שמיים. לקח גם את רבי משה מלכה, ואמר לו, יהיה לך עוד ארבע בניינים בבני ברק, וגם הוא הקים את המטיפתא, כל זה לדאוג למען הדור הבא, וגם פה בבני ברק כל יום חמישי, רבי רפאל היה מוסר שהוא באורח חיים הקדוש, גם הוא ראשון אצל רבה מרשתף באותם שיעורים, בניראת שמיים, רגשי כבוד היה שם, כבוד, אין כבוד, כבוד שמיים, גם היה תעניות של השובבים, שרבי רפאל קרא, שרבי רפאל עודד, שרבי רפאל חיזק שיהיה, ואני מגיע לדבר מאוד משמעותי בחייו של רבי רפאל ברוך הוא לדנו. כל ימיו רבי רפאל היה לו הרבה אדמות במקנס. מעולם הוא לא קנה בית, אמר כל עוד שאין בית לקדוש ברוך הוא, איך אני אקנה בית בשבילי? באחית ימיו התחיל להתעניין איפה יש כאן דירות לקנות בית. אמרו לו בניו, נכדיו, אבא, מה עכשיו קרה? אז הוא אמר, כל ימי חייה שהייתי חי, עוברים מבית לשכירות לשכירות, אני יכול לקחת את העול הזה, אבל אתה... שאני מרגיש שכבר אני מתכונן לקראת עולם הבא, לקראת הפטירה, מי ידאג לרבנית? לכן אני קונה דירה לא בשבילי אלא, שיהיה לאשתי, שיהיה לה לרבנית בית, איך אני אתגורר? כשרבי רפאל עלה לארץ, הוא ממש התגורר בסמוך לרב, שמואל ווזנר דרך צדיק לברכה, בגדולי הפוסקים של חכמי אשכנז. אז רב ווזנר באמצע הלילה שומע איזה בכי, אמר אולי האלם העולים הגיעו, אולי חסר להם אוכל, מטרנה, חלב, אני יודע מה. הוא מתקרב ככה לחלון והוא שומע, אוי לי יצר השכינה, אוי לי החורבן בית המקדש. רבי רפאל ברוך הוא לדנו, בכה, בכי מר, החורבן בית המקדש. פעם בשבוע בשנה הוא היה הולך לעיירה לירוחם, לחברו ותלמידו, שזה היה רבי דוד מלול, זכר צדיק לברכה, רבה של ירוחם. שם בעיר הזאת הרב היה עושה שיעורי תורה, לעורר את הציבור ליראת שמיים. איך שהרב באותה שנה הגיע למשפחה, נולד בן לרבי דוד מלול. כמובן, למי נתן להיות סנדק? לרבי רפאל. רבי רפאל באותו פעם הסכים שיקראו לילד על השם שלו. כידוע שרבי רפאל מאוד הקפדנו גם במרוקו לא לתת לילדים שמות על הורים חיים. אז רבי רפאל אמר, בגלל שאתה הרב מלול כל שנה, יוצא מגדרך, רב העיר, עוזב את כל ענייני הרבנות ואתה בא איתי שבוע, שבוע שלם, לטייל בבתי כנסיות, להשפיע יראת שמיים על כל העיירה, מפני הכרת הטוב הרב חרד מהרגלו, שיקראו לילד על שמו. ובאמת רבי רפאל, כמו שבחייו פעל, אמר לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, אני דואג לבניך ואתה תדאג לבניי. לכן זכה לבנים, למשפחה של גדולי תלמידי חכמים, מרביצי תורה. רבי רפאל יש לו ספרו המפורסם, קיצור שולחן ערוך, שתי חלקים. ובקרוב יצא גם ספרי השו"ת, ספרים של הרב על התורה. בואו נראה את נוסח המצבה. מורנו ורבנו רבי רפאל ברוך הוא לדנו. מקום מנוחתו של שר התורה ועמוד החסד. צדיק מושל ביראת אלוקים, מקים עולה של תורה, צבד המשפטים, הגדול החסיד והענב, אבינו מורנו ורבנו רבי רפאל ברוך הוא לדנו, זיכרונו לחיי העולם הבא, רב ראשי ורעבד בעיר ועיר התורה מקנף, ובכן היה לעין מחמד כל העין, ביום י"ח בחשוון, שנת תשל"א, באמת, יהי רצון, זכות רבי רפאל, נזכה בזכותו לראות גאולת עולמים, לברכה והצלחה נראה מקרוב ביאת משיח צדקנו. כאן לידו קבור בנו הגאון רבי יעקב טולדנו, שהוא היה ראש ישיבת חזון ברוך אשר הרביץ תורה, אשר הרביץ תורה בצרפת. בצרפת הרבה הרבה חיילים לתורה, וקידש שם שמיים, נפטר ביום שלישי זין באדר תשנ"ו. כאן לידו קבור בנו של רבי רפאל ברוך תולדנו, רבי יוסף תולדנו, שדחינו עוד להתפלל איתו, כאן בעיר הוא הקים בית כנסת עטרת ברוך על שם אביו. באחד השנים היה אזכרה לרבי רפאל ברוך תולדנו, רבי יוסף שכח מהאזכרה. באותו שבת לפני, לא אמר קדישים, לא עלה לספר תורה, לקרוא הפטרה, שכח לגמרי מההפטרה. מגיע י"ח חשוון, ערב י"ח חשוון, מגיע לרבי בחלום, בלי מים מהאזכרה, אומר לו, לא אמרת קדישים, אני יכול לוותר. לא אמרת הפטרה, אני מוכן לוותר.
אבל לא עשית ברכות, ברכות שעושים בהזכרה, עץ, אדמה, מזונות, כזה דבר אני לא יכול לוותר לך. התעורר באמצע הלילה רבי יוסף, מתברר לו, היום זה י"ח חשוון, איך לא עשיתי הזכרה לאביך, שכחתי, כנראה אתם יודעים מה זה, מעמסה שעולים לארץ, עלייה וכל הדברים האלה, מורך הגלות. ואז למחרת כמובן עשה כהזכרה גדולה, תראו כמה בשמיים מקפידים על עניית ברכות, עניית ברכות. היה דרשן שקירב רבים, ובתקופת השובבים היה נוהג לעשות שובבים, יום שלם של תעני דיבור. רבי יוסף נפטר ביום תדבב תמוד, תשע"ב, כאן קבור, הנה גם במשפחת רבי רפאל ברור תולדנו, רבי ניסים תולדנו, היה ראש ישיבת שארית יוסף, גם בישיבה שמה, המשיכו את ההלכות של מנהגי מרוקו, המשיכו את ההנהגה, מי שהיה מסתופף באותה ישיבה כל שנה בחודש אלול, רבי רפאל ברור תולדנו היה מגיע והולך שליח ציבור, וזה אחד מהישיבות, שגם יש עוד ישיבה למשפחת רבי רפאל, רבי גבריאל תולדנו בירושלים, ישיבת זוהר התורה, ועוד כמה ישיבות, ברית יעקב, אלו הישיבות שצמחו מהסבא הגדול, מהדוד הגדול, רבי רפאל ברור תולדנו, יהי רצון זכות הצדיקים הללו שאנחנו נמצאים כאן מחלקתם, התפללו עלינו דבר ישועה ורחמים, גאולת עולמי במהרה, אמן ואמן.